قریات پدوگه تورا تیلیم تاریخیم لطیم لیم لبته نخون כל מילה שמסתיימת ביוד, ואחריה באה מילה שמתחילה ביוד, צריכים להפתיק ביניהם. למשל, השם, אתה ודאי תבדוק, אופי, יגיד לילדיך. אופי, להפתיק קצת, יגיד לילדיך. אם לא מפתיקים, איך יוצא? אופי יגיד לילדיך, אופי יגיד. אופי יגיד זה לא, זה מילה אחת, ואין משמעות מה זה אופי יגיד. אופי, יגיד, כי יאמר, בפרט מי שקורא בתורה, צריך תמיד לשים לב שלא יחבר את המילה הזאת ככי יבוא, כי יצא, כי יאמר. צריך להפסיק ביניהם. וכן, לפני קראתו, מי יעמוד? וכן, שם השם. ברוך השם, ברוך השם, יעמוס לנו יום יום, יום יום יעמוס לנו. ברוך השם, נאי יום יום. אם נאי, מדביקים את זה ליום יום, זה יוצא כמה, מה יוצא? נאי יום יום. לכן צריך להפתיק, נאי יום יום יעמוס לנו. וכן, בשיר המעלות, השם ישמור צדך. נאי ישמור צדך. ולפני גלתו, מי יעמוד, כן? וזה מאוד מצוי, והרבה פעמים שאם לא מדביקים, אם לא מפרידים ביניהם, זה חתר חילוף וגידוף, חס ושלום. למשל, פרשת קורח, קור הגרב אל משכן השם, אז מה קודם אחר כך? ימות. אם מדביקים את זה חס ושלום, נהיה חתרון מחרב, מגדף. לכן צריך לשים לב, בפרט מי שקורא, שליח ציבור שקורא בתורה, צריך לשים לב, קור הקרב אל מכאן השם, יפסיק, אחר כך ימות. וכן על זה הדרך, בפסוקים ש... בתהילים, הרבה הרבה מסוי בתהילים. וכן בהפטרת פרשת מסורה, שם המסתיים, ההפטרה מסתיימת בימות. בימות. אחר כך מה אומרים, איזה פסוק אומרים? גואלנו השם צבאות. אם חס ושלום מדביקים, לא מפרידים בין ימות לגואלנו, אז חס ושלום בימות. חתולם, גם שונאי גואלנו, חתו שלום. לכן, אלה שקוראים בהפטרה, אני מתרזם. בימות, תפסיק, אחר כך קוראים גואלנו השם. וכן, בתהילים, הרבה מסויים, מסויים מאוד בתהילים דברים כאלה. למשל, יתום, אתה היית עוזר. אם מדביקים את יתום לאתה, חתולם כאילו, אתה חתולם שונאיך, יתום, חתו שלום. וכן, אדם ובהמה, תושיע השם. אדם ובהמה, נפריד, תושיע השם. אתה, ריבונו של עולם, אתה תושיע את אדם ובהמה. אבל אם חתולם מדביקים את זה, מה יוצא חתולם? שבהמה, חתולם תושיע את שונאי השם ברך. בהמה, תושיע את שונאי השם ברך. אתה שלום. אדם ובהמה, נפסיק, אתה ריבונו של עולם, תושיע אותם, אתה תושיע אותם. וכן גם ברכת שלא עשה לי גוי. אם מדביקים את זה שלא עשה לי גוי, מה יעשה? שאנחנו מודים להשם ברך, אני מודה להשם ברך שגוי לא עשה לי, השם ברך עשה לי, גוי לא עשה לי. גוי לא ברא אותי, השם ברך ברא אותי. זה לא נכון. שלא עשה לי, מי? הברוך הוא לא עשה לי, מה לא עשה לי? גוי. כן? זה גם כן. וכן, כל המילים ש... במלחמת תהילים, נתנו נערות, השם. אם מדביקים מה יעשה, חסרם נערות, חסר נשאו את שונאי השם ברך. נערות, נשאו את שונאי השם ברך. לא, נתנו נערות, השם. ככל אלוהי עמים, אלילים, להפסיק, והשם שמיים עשה. יבשת, ידיו יצרו. אם מדביקים את זה, מה יעשה חסרם? יבשת. יסרו את השם,
יבש יצר יצר את ידיו. יבשת, ידיו יצרו. לא שהאתונה יבש יצר את ידיו. להפך, את יבשת מי יצר, ידיו יצרו. וכן את הדרך, כי זוכר עמים אלוקים. למה? כי עמים זה גויים, עובדי עבודה זרה. אז זה לא כבוד השם רע, להדביק את זה להשם. זוכר עמים אלוקים. לכן גויים, לכן גויים, עמים, כל אלה הם דברים, הם מילים שלא כדא, שהם לא מתאימים לכבוד השם, לכן צריך להכתיב ביניהם לבין השם, להגיד להם ביחד. ולכן אותם שעורכים תהילים, קריאת תהילים, צריכים להדגיש את כל הדברים האלה, לאלה שבאים לקרוא תהילים, שלא יחשבו שכל מה שמהרים יותר, אז יותר טוב, לא? יותר טוב לקרוא מזמר אחד, בדקדוק, בכוונה, ולהפריד בין הדבקים, לא לחבר את בין מילים, מאשר לקרוא 50 מזמורים בלי להפריד, בלי להפריד, תום תום מהר מהר, ולא להפריד. אין? זה חשוב מאוד. ולכן, אותם שעורכים תהילים, צריך להגיד להם, יעוררו את הקהל, וכל מי שקורא תהילים ונזהר, שלא להדביק את המילים שלא מתאימות לשם השם, או שהתרום יצא מזה כפירה, זה חירוף וגידוף, אז שכר גדול מאוד, עשום מאוד. למה? א', הוא קרא תהילים כראוי, ב', נזהר מלגדף ולחרף השם התרום. זה עוון חמור מאוד. אדם נזהר מזה, אז זה חוטא גדולה מאוד.